ואיתנו כאן ידיד חב"ד רבה של שוהם. אתכבד בזה להזמין את הרב דוד סתיו להביא את דברו, בבקשה. רשות אמרא דאתרא, רבנים, זכיתי לפני כמה שבועות לפקוד את הציון הקדוש של האדמו"ר, וראיתי שם שתי תופעות. מצד אחד פגשתי חבורה של 5 ישראלים שגרים בבולטימור והגיעו עם השליח הרב גורריה, בנו של הרב גורריה מחולון. חבורה של 5 ישראלים שבשפתנו היינו מגדירים אותם כרחוקים מאוד, ונמצאים בתהליך של התקרבות, התחזקות. מיד אחר כך נפגשתי לשיחה ארוכה עם הרב ג'ייקובסון, שזכיתי תוך דקה לזהות שאת הספר שלו, חיים של משמעות, הגיתי בו כבר מזה כמה שנים. ועמדתי על הפער בין התופעה של האנשים הפשוטים שמתקרבים אל התורה דרך תורתו של הרבי, ולאנשים המשכילים והעמוקים שמתקרבים אל התורה דרך הרבי. ממש כפשוטו של הדבר, הרעיון שאותו אומר הרבי על פרשת חוקת, הרי הייתה צריכה התורה לכתוב זאת חוקת הפרה, וכתבה זאת חוקת התורה, ללמדך שהמרכיבים של האש והמים, שהם מהווים את היסוד המרכיב את הפרה האדומה, האש השורפת, האש ששואפת כלפי מעלה, האש שכוספת להשתוקקות כלפי מעלה, מול המים שזורמים למטה, המקום, המים שהולכים אל המקום הנמוך, המים שמתפשטים אל כל יהודי ויהודי במקום הנמוך ביותר, לצד הכמיהה והכיסופים להגיע אל הדבקות בו יתברך במדרגה הגבוהה ביותר. ואל שני המקומות האלה מצליח הרבי להוביל את בני האדם. לבל יידח ממנו נידח אין יהודי במקום הרחוק ביותר, במקום הנמוך ביותר שאליו הוא לא מצליח לגעת, שבו הוא לא מצליח להזיז משהו מנימי נשמתו, ואין אדם במדרגות הגבוהות ביותר, המשכילות ביותר, שאליו הוא איננו מצליח לדבר במדרגות הרוחניות והאינטלקטואליות הגבוהות ביותר. המשימה הזאת של לבל יידח ממנו נידח, היא המשימה שמלווה כל אחד ואחד מאיתנו. שאין יהודי שממנו אנו מתייאשים, ואין אדם שצלם אלוקים בו ונשמת אלוקים בו שממנו אנחנו אומרים לא, אינך יכול להתקרב יותר. הרי חכמינו אומרים שאלישע בן אבויה שמע בת קול שאומרת לו, כולם יכולים לעשות תשובה חוץ מאחר, אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון, כי באמת גם הוא יכול לעשות תשובה. כל אדם ואדם שצלם אלוקים בו, שנברא בן לאברהם אבינו, גם הוא יכול להיות מחובר. והרבי מלמד אותנו שאין אדם ממנו אנו מתייאשים. בחיים זכיתי לקבל מהרבי רק ברכה אחת. בהיותי בר מצווה קיבלתי, כיוון שאבי זיכרונו לברכה אמנם היה חסיד בלז ולא חסיד לובביץ', אבל כשהוא היה בניו יורק לפני כמה עשרות שנים, סוף שנות ה-50, היה מאוד מקושר, לבר מצווה שלי שלחנו הזמנה, והרבי שלח לנו מכתב ברכה שבו הוא מאחל שאכן נצליח בגשמיות וברוחניות לעלות מעלה. אז אם בחיים לא זכינו לברכתו, אנחנו מקווים ומאמינים שהברכה שלו בכתב מלווה אותנו הלאה. אנחנו מבקשים לעשות הכל כדי שאכן תורת ישראל תוכל להיות מחוברת לכל אדם ואדם מישראל, שאכן יזכו להתקרב באור הזה, לזכות באור הזה, להיות מוארים מהאור, להיות מוארים מהחום, להיות מחוממים באישה של תורה
ובקרבתה של תורה ומהחום ומהאור שלה להתעלות מעלה מעלה. תודה רבה וישר כוח לרב דוד סתיו רבה של שוהם, חיממת, הארת לנו דברים נפלאים, תודה וישר כוח. מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד,